אז אלה הם ירקות שמשאירים במגנזיום, ואתם יכולים לראות כאן טרד מבושל, ובזיליקום, וארטישוק מבושל, ושמיר, ופטרוזיליה. אין פה בננה, כי הבננה אמרתי לכם זה תשלגן. המון המון דברים בנורא, טעימים, זה פשוט טעים. כלומר, האוכל הבריא זה לא איזשהו משהו שאנחנו מדברת עליו אוכל שהוא לא טעים, להפך. אני כל הזמן אומרת, ברגע שאנחנו אוכלים לאוכל שהוא טעים לנו, אנחנו יכולים לאכול אותו לאט. וכשאנחנו אוכלים אותו לאט, מה קורה? טוחנים את ה... קודם כל טוחנים אותו כמו שצריך. דבר שני, גם ניסוי. מה עוד? דבר שני, גם נהיים שבעים ולא אוכלים הרבה. בדיוק. אנחנו נהיים יותר שבעים כי אנחנו אוכלים לאט יותר. ואותו מרכז סובה, דרך אגב, יש כזה מרכז. כולם מכירים את מרכז הרעב. אבל יש גם דבר כזה שנקרא מרכז סובה בתוך המוח. רק מה? הוא מתחיל לעבוד רק כ-20 דקות אחרי שהתחלנו לאכול. עכשיו תחשבו, אם אנחנו אוכלים ירקות, במיוחד נבטיים, אנחנו חייבים ללעוס את זה הרבה זמן. אז תוך ה-20 דקות האלה אנחנו נאכל גם כמות קטנה יותר. וככל שאנחנו לא, פחות לועסים, אנחנו יכולים גם לבלוע תרנגולת שלמה ב-20 דקות האלה, והרבה מאוד דברים אחרים. אז כן, מה עוד קורה כשאנחנו אוכלים לאט, חבר'ה? עיכול יותר טוב של האוכל. מה עם הטעם? מה עם הטעם של האוכל? מה עם הטעם? כמה פעמים אנחנו עומדים, גבר או אישה, מכינים ומשקיעים את כל האהבה ואת כל הנשמה באוכל, מגיע בן בת הזוג, רעבים תופת, בום, מכסים את הכל ואנחנו שואלים, היה טעים? ואיזה זוג עיני עגל פונים ולפונות אלינו גם, מה? על מה אנחנו בכלל מדברים? על מה אני כמובן הייתי? נכון, היינו רעבים, לא שמה לב לטעם. אז אחד הדברים שאני באמת באמת, כשאני לימדתי בוויגט, היו כמה פעמים שהגעתי הביתה לשלושת ילדיי, הם היו אז קטנים, והדבר הראשון שאמא נכנסת הביתה, מה רוצים? לא, כל אחד רוצה לספר מה היה. כל אחד רוצה לספר מה היה באותו יום. ומה אמא רוצה? אוכל. אני מחפש את המקרר. ואז אמרתי, רגע, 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 אני לא עושה את זה יותר. ומאותו הזמן, אני פשוט הייתי אוכלת תוך כדי נסיעה, הביתה, מוויגן לחיפה, הייתי אוכלת, מגיעה הביתה שבעה. עכשיו תשמעו, כשאתם אוכלים ככה, אתם באמת יכולים לקחת לכם כל מיני סוכריות ושטויות ובאפלים, ואתם יכולים לקחת ירקות, ופירות, כל מיני דברים כאלה, ולטחון תוך כדי. אגב, הקטע שאני יכולה להגיד לכם עם הילדים שלי, כל ארוחת צהריים היה מגש עם ירקות, חתוכים מאוד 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 יפה ומסודרים מאוד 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 יפה, עם רוטב שעד היום לפני שהם באים בביתה, הם מתקשרים לשאול אם יש את הרוטב הזה, okay? שאני אכין לפני, וטובלים את הירקות ברוטב. עכשיו, אני יכולה להגיד לכם שהרוטב הזה עשוי על מיונז, מיונז דל, אבל מיונז מן הטורופטית ואוכלים דברים אצלנו בצורה נורמלית. והשניצלים מטוגנים וגם הקציצות מטוגנות. נכון, לא כל יום, אף מטוגן, כן? מה שכן אני עושה בטיגון, אני זורקת חתיכות של גזר, בדיוק, ואז יש פחות חמצנות של השמן.